שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת תפוחים מקורמלים. המצרכים הם 2 תפוחי עץ גדולים, כוס סוכר, חצי כפית קינמון, 40 גרם חמאה או מרגרינה. אני משתמשת בחמאה לא חלבית. 2 כוסות קמח מנופה, 3 כפות סוכר, כפית אבקת אפייה, רבע כפית מלח, חצי כוס שמן, 3 ביצים, כוס מיץ תפוזים או מיץ תפוחים או מים, כף דבש, כפית תמצית וניל, גרידה מלימון אחד, 3 כפות קוקוס טחון ואבקת סוכר לציפוי. אופן ההכנה: אני מקלפת את תפוחי העץ וחותכת לפרוסות. אני שמה את תפוחי העץ בקערה עם מים עם מעט מיץ לימון כדי שלא ישחירו. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית, מוסיפה את החמאה. כשהחמאה נמסה אני מוסיפה את הסוכר ומערבבת. מוסיפה את הקינמון ומערבבת. אני מוסיפה את תפוחי העץ. ומערבבת. מדי פעם אני מערבבת. אני מבשלת עד שתפוחי העץ מתרככים מעט. אני מסננת את תפוחי העץ. ומניחה בצד. אני שמה בתבנית קטנה 2 ניירות כסף ומצמידה לדפנות. אם אתם רוצים את העוגה גבוהה, שימו את הבלילה בתבנית קטנה. אני מרטיבה במים 2 ניירות אפייה, שמה בתבנית ומצמידה לדפנות.
אני מציעה להכין את העוגה בתבנית בקוטר 28, כך שהעוגה תהיה פחות גבוהה והיא תיראה יותר יפה. אני מסדרת את תפוחי העץ בתבנית בצורה יפה. אתם יכולים לסדר איזה צורה שאתם רוצים. זה ייראה בעוגה מלמעלה. אני יוצקת את הנוזל של תפוחי העץ בתבנית ומניחה בצד. אני שמה בקערה את הביצים, השמן, הדבש, תמצית וניל, סוכר, גרדת לימון, מיץ תפוזים ומערבבת היטב. אני התחלתי עם חצי כוס מיץ תפוזים. אני מוסיפה אבקת אפייה ואת הקמח ומערבבת. הבלילה צריכה להיות נוזלית. אני מוסיפה מים או מיץ תפוזים בהדרגה ומערבבת. שימו לב למרקם. אני יוצקת את הבלילה לתבנית. ומיישרת. מכניסה לתנור שחומר מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-50 דקות עד שעה. אם העוגה גבוהה, היא צריכה יותר זמן אפייה. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור, מניחה צלחת הפוכה מעל והופכת. אני מנתקת את העוגה מהתבנית. אני מניחה את העוגה על צלחת ומפזרת מעל אבקת סוכר. אפשר להכין את העוגה עם אגסים ולסדר בתבנית איזה צורה שאתם רוצים. העוגה כל כך טעימה שלא תפסיקו לנשנש.
אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.